תושבי נתניה, שימו לב, חוג חינם לכל ילד. אכן, כן, מה ששמעתם, חוג חינם לכל ילד החל מהקדנציה הבאה. כדורגל, טניס, חוג לבישול, ואם תרצו, גם שחמט. אני, עקיבא יצחקי, יושב ראש סיעת קשת, הציונות הדתית, מועמד למועצת העיר נתניה. הידעתם שמשפחה ממוצעת משלמת לשנה מעל 10,000 שקל לחוגים? סכום הזוי שהופך דבר כל כך בסיסי לחינוך, לפריבילגיה למשפחות רבות. כ-30% מהמשפחות לא יכולות להרשות לעצמם לרשום את הילד לחוג. בקרוב מאוד כל זה הולך להשתנות. בקדנציה הבאה נפעל בכל העוצמה חוג חינם לכל ילד. נשמע לכם מופרך? לא ממש. זה כבר קיים בערים אחרות, בראשון לציון, בבת ים ובהוד השרון. ובעזרת השם, בקדנציה הבאה בעיר נתניה. תושבים יקרים, יוצאים להצביע בפתק הלבן ט' ב' קשת, הציונות הדתית בראשות עקיבא יצחקי.